הכל תרגמת לודוויג ויטגנשטיין. אתה יכול לגור בווינה באותו הבית, אתה יכול לברבר על מה זה להיות אנושי. דבר אחד אתה לא יכול להעלים, זה כשאתה מושתק מבפנים. אתה יכול לומר שמות כמו דקארט, אתה יכול להסתתר מאחורי הדוקטורט, אתה אפילו יכול לכתוב חבריי הפרופסורים. דבר אחד אתה לא יכול להעלים, זה כשאתה מושתק מבפנים. מסתכל לתוכך ורואה ביוב וחושב, רגע, בטח כל אחד בכזה כלום. ואז קופץ הרעיון מהפכני, חריגה מהאני. חבר'ה, זה ממש ממש חשוב. שאתה משקר בלי סוף, אתה יכול גם לשחק אותה אלוהים. דבר אחד אתה לא יכול להבין, זה כשאתה פושטק מבפנים. Yeah.